במפרשים שואלים שאלה לגבי מצוות קריאת שמע. אנחנו אומרים שמע ישראל, אנחנו מכנים את עצמנו ומכוונים לכלל נשמות ישראל שישמעו ויקבלו את מה שאנחנו הולכים להגיד. לאחר מכן אנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקנו. חז"ל אומרים, מה זה השם אלוקנו? שהקדוש ברוך הוא בעל הכוחות כולם. מה הכוונה בעל הכוחות כולם? בעל הכוחות כולם הכוונה אין פעולה בבריאה. משורש הבריאה ועד סוף הבריאה, שזה לא כוח השם. בכל דבר ודבר זה כוחו ומלכותו ופעולתו של הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שכשאמרנו השם אלוקנו, כיוונו לבטל ולהעלות את כל הבריאה למציאות השם, כי אין מציאות אחרת, הוא פועל את כל הפעולות. ואז שואלים שאלה, אם אמרנו שהכל זה הקדוש ברוך הוא, במילים השם אלוקנו, למה צריך להוסיף ולהגיד השם אחד? לכאורה אנחנו אמרנו בשם אלוקנו אחד יחיד ומיוחד פועל את כל הפעולות, למה צריך להוסיף עוד שהשם אחד? ומובא פירוש נפלא מאוד על הדבר הזה. השם אחד לא בא לגלות לנו שהקדוש ברוך הוא רק אחד, זה כבר בשם אלוקנו אנחנו מגלים שהוא רק אחד. בשם אחד אנחנו מגלים שגם כל פעולתיו של הקדוש ברוך הוא היא לתכלית אחת, ומהי? הכל לטובה. פירוש הדבר שיש פה שתי דרגות באמונה. דרגה ראשונה באמונה זה לדעת שהקדוש ברוך הוא פועל את כל מאורעות הבריאה, משורש כל העולמות ועד סוף כל העולמות, אין עוד מלבדו, הוא פועל את הכל. זה דרגה אחת באמונה. אבל גם שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, עדיין יש שאלה. מכל מה שהוא עושה, כמה זה לטובה? אדם יכול להגיד, אני אגיד לך את האמת, הרוב זה לטובה. 97-98% זה לטובה. אבל באמת, כמו שאמרתי את זה מישהו לפני כמה חודשים, אם הקדוש ברוך הוא נותן לי כל חודש עוד 2,500 שקל, ואני לא רוצה את זה לטוס לחוץ לארץ או לחלל, פשוט בשביל המשפחה, זה היה עוד יותר טוב. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה להבין שגם ה-2% שאנחנו לא רואים למה זה לטובה, גם זה לטובה. וזה הפירוש של המילים השם אחד. השם אחד זה הכוונה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שכל מאורעותיו של הקדוש ברוך הוא הם לטובתנו הנצחית. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.